שלום לכם, הנה עוד סרטון שלנו היום, וכאן חבר שלי. אז בואו, אני אגיד לכם איך קוראים לו. איך קוראים לך? אריאל. אז הוא חבר שלי מהכיתה, והיום עשינו שיעור הכי כיף. אתם יודעים מה זה? אני ואריאל נראה לכם. אנחנו היום קיבלנו חבילה של חוג אלקטרוניקה. אריאל, תפתח להם. קודם כל, יש לנו כאן אתם לא מבינים מה הכנו היום. אריאל, תראה להם. אתם רואים את זה? אתם רואים את זה? טוב, רגע, הראיתי. אתם רואים את החלקים האלה? רואים? עכשיו אריאל שם אותם והסתכלו איך זה נדלק. וזה גם? נכון. שמים בזה? הנה, שנייה. ראיתם? זה נדלק. הנה. רגע. עכשיו. הנה זה נדלק. ראיתם איזה מגניב זה? וקיבלנו עוד דברים. תסתכלו גם מה זה יכול לעשות. אתם יודעים מה עוד קיבלנו? קיבלנו משקפיים. אריאל, אתה יכול להוציא את זה? קיבלנו... טוב. איתן, לא. קיבלנו משקפיים. רגע. אמא, איתן ערום וכמעט אנחנו מראים אותו. איתן, אתה יכול לדון את הערום. אוקיי, ארי, תסתיר אותו. הנה משקפיים. הנה, תסתכלו. זה שלי אבל. וגם יש לנו כאן כפפה. כפפה. אנחנו שמים אותה ביד שמאל. ביד החלשה. נכון, כי ככה המורה אמר. רגע, שכחת. כי המורה אמר, כולם אצלנו בחור רגילים לצד ימין. לא חייבים לסגור. אז הוא אמר, שנייה, חכו לי רגע, ארי תסגור, רגע. גם יש לנו כאן דברים. יש לנו כאן, אנחנו יכולים לשים כאן דברים. רגע, אנחנו יכולים כאן לשים דברים. כאן אנחנו שמים את הסוללה. וזה המוזיק שלנו. נכון, רגע, אני מוציא את הסוללה עכשיו, וסתכלו איך אני שם אותה. הרי בינתיים תפתח לי את זה. את הלבן. רואים את הסוללה? רואים? תסתכלו. שמתי, אתם רואים? עכשיו אריאל סוגר את זה. סגר, והסוללה שלנו בפנים. רגע, וואי. שנייה, שלא תקלקל. זהו. יו. בואו איתנו למטה. שנייה, אי אפשר. טוב, שאני אעשה. בואו. עכשיו יש כאן חושך. אל תבחתו. זהו. כן, אנחנו גם. רגע, אי אפשר, שנייה. בסרטון הבא, טוב? אז הנה, שנייה, אני אסבב לכם. אריאל, תסתכל רגע משהו. אריאל. בוא רגע. תעזור לי רגע. למי שיש את הביציה הזאתי, שיעשה לייק. נכון. עכשיו אריאל, בוא רגע. עכשיו אני מסובב לכם את זה, שתראו את כל המרתף. אתם מוכנים? אתם לא תראו אותי ואת אריאל, אוקיי? אתם לא רואים אותי. נכון? אותי ואת אריאל, נכון? אז תקלו, זה הגיווגי הענק. הענקיסטי, השמן. בגובה שלי. נכון, זה בגובה של אריאל. וזה... רגע, יכול להיות שאתם לא מכירים אותו. אני עכשיו הולך לעשות לכם את ההפתעה. אתם מוכנים?
אם אתם מכירים אותו, תעשו לי לייק, אוקיי? וגם אגי שחור וגם... אם אתם מכירים את האגי האלה, אם כן, תרשמו לי אם אתם מכירים את כל הבובות שהרמנו לכם. למי שיש את זה בבית, שיעשה לייק. רגע, למי שיש את הכדור הזה, תביא רגע. שנייה, חברים. אתם רואים את זה? את הכדור הזה? תסתכלו. למי שיש אותו, שעשה תגובה ולייק. אריאל, בוא רגע. עד כאן הסרטון שלנו להיום. אני ואריאל ממש מקווים שנהנתם. אם נהנתם, תכתבו לי כאן. נהנינו, תעשו לייק לסרטון הזה, ועוקב. ביי.